שמאלי, והוא יראה לנו איך עושים ציפוי לעוגת טורט משבוע שעבר. תודה רבה, בבקשה. טוב, ושוב ערב טוב, ואנחנו שוב בפינת המתכונים, והפעם נלמד לעשות קרם שהוא ישמש אותנו גם למילוי וגם לציפוי עוגה, כמו כן לעוגיות או לעוגות אחרות. הקרם הזה הוא טוב להרבה זמן, נשמר במקרר כמה שבועות. המתכון שאנחנו נראה פה כתוב, אני אגיד יחד עם זה,
עכשיו, את הבלילה הזאת אנחנו מכניסים כשעה, בחורף אולי פחות, בקיץ כשעה למקרר, ואז אנחנו רואים בלילה שהכנו קודם, היא סמיכה, והיא קשה די כדי לצפות את הטורט או איזה עוגה ש...